שלום, כאן דניאלה ממחשבי ידע, ואני רוצה להציג בפניכם קורס שאני חושבת שכל בעל עסק היום בעידן האינטרנט כדאי ורצוי שידע. האם אתם רוצים לעשות סרטונים מהבית? כי המתחרים שלכם עושים סרטונים? כי אתם יודעים שזה יקדם אתכם בגוגל? כי תמונה שווה 1,000 מילים וסרטון שווה 1,000 תמונות? כי נמאס לכם לשלם לספקים שיערכו ויצלמו לכם. כי אין לכם את הזמן לחכות עד שהספקים יבינו אתכם ויעשו בדיוק את מה שאתם רוצים שהם יעשו. כי סרטונים יביאו תנועה לאתר שלכם ויקדמו אותו. כי סרטונים יעבדו עבורכם 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, אבל אינכם יודעים איך. כי עדיין לא עברתם הכשרה של במאים, וסניף הוליווד ממש אינו קרוב לביתכם. וכי אתם מומחים במקצוע שלכם, אבל לא בטכנולוגיה. כי אינכם רוצים ללמוד עוד קורס מייגע אחד שישב אצלכם על המדף. אז עכשיו אתם יכולים לקבל את קורס המבוא לעריכת סרטונים ברשת, וכל מה שתצטרכו לעשות כדי לקבל את הקורס הוא להשאיר כאן משמאלכם את כתובת המייל שלכם, והסרטון הראשון יהיה כבר בדרך אליכם למייל, והשיעורים שאחריו יגיעו לאותה תיבה כל 4 ימים. וגם אם אינכם טכנולוגים, וגם אם אינכם בעלי ידע קודם בנושא, וגם אם ממש אין לכם זמן, כמו לכולנו, תוכלו ללמוד הכל ב6 סרטונים קצרצרים, שלב אחר שלב, כך שכבר בסיומו תוכלו לייצר סרטונים משלכם. אז הרשמו פה משמאל וניפגש מיד אחר כך בסרטון הראשון. אז נשתמע, כאן דניאלה ממחשבי ידע, הדרכות מחשב בקלקי קלות.